אתמול ממש טיילנו בנופים האלה, אתם רואים שם מרחוק, מתחת הסרטבה רואים שם את ואדי אחמר, כל העמק המדהים הזה, קטרת ירקה. אנחנו עלינו ממש, אתם רואים את העקבות שלנו כאן על השביל של החיות, שמצד ימין לגבעה המצוקית הקטנה, כן? ואתם רואים כמה זה פשוט, אין נוף מטורף כל כך יפה. של הביטרונות, מה שרואים בו יפה שבתצורת הלשון יש פרט אחד שמאוד בולט בכל מקום, גם אם ניסע לנחל פרצים מדרום לים המלח אנחנו נראה דבר שנקרא המצוק הלבן. בתוך תצורת הלשון יש המצוק הלבן, תראו אותו, הוא בולט שמה ושמה ושמה ושמה, כן, בכל נכון. מקום שאתם מסתכלים, באותו גובה? נכון, באותו גובה רואים שכבה אחת שהיא קצת יותר קשה בתוך תצורת הלשון, והיא עושה את המצוקונים שאתם רואים אותם בכל מקום, רואים את המצוק הזה. והיא גם תעשה, כשנלך, אתם תוכלו לראות שבכל הנחלים היותר קצרים, כן, זה עמק גדול, בכל הנחלים הקצרים שיפלו לתוך הבקעה, היא תעשה מפלים. נגיד, אני חשבתי אולי לרדת מפה ישר למטה, אבל אני יודע שיש שם מפל, וזה יסבך לנו את החיים, אז אנחנו לא נעשה את זה, אבל הנה אתם רואים שם את המצוק הזה שעושה את המפלים, ואתם רואים שתצורת הלשון נגמרת בקו מפולס אחד, קרקעית הים. אנחנו עומדים עכשיו על הקרקעית האחרונה של חומר ששקע בימת הלשון. זה הגובה. זהו, ומכאן אנחנו מתחילים ללכת. לא, זאת לא השכבה. לא, מה זה השכבה? היא טיפה יותר עצומה בהר הגולים. יאללה. רומא, לכיוון ים המלח, לכיוון האזור החם יותר, יהיה לנו יותר ארגונית. אתמול היה לנו יותר אפורים. ככל שאנחנו נלך יותר דרומה, תצורת הלשון תהיה יותר בהירה ויותר ארגוניתית, וזה הגיוני. מה זה ארגונית? הלבן, הדגשים הלבנים, שבונים את השכבות הלבנות. ככל שאנחנו דיברנו על זה אתמול, ככל שאנחנו נלך יותר דרומה, יהיה לנו יותר ויותר משקעים כימיים ופחות משקעים של שיטפונות. למה? כי בצפון יש יותר גשם, בדרום יש פחות גשם. בסדר? אז זה חלק מהסיפור. יאללה. אבל יותר לבן מהלבן? יותר לבן, בדיוק. ככל שתלכי דרומה, אז יקבל יותר ויותר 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 לבן. פחות שכבות. הוא עדיין רק בחולי, כן? גם. אולי מהמוצב, אולי מהחטיבה. הנה, יש לנו כאן את אברהם, נכון? שהוא בעצמו את הבור הזה מילא בשנת... סתם. לא פה. ברור, ברור. אבל הוא היה כאן בגדוד 601 שבדיוק התעסק עם הבורות היקוש האלה. הגשר, גשר הגלילים שראינו, הוא סיפור מעניין, כי אנחנו הולכים להשתמש בו בסיפור אחר. הוא כמובן שלנו, מדינת ישראל, אבל אנחנו נדבר על גשרים כאלה שהשתמשו בהם הבריטים במלחמת העולם הראשונה, שנהיה היום בגשר אומשור, ואז נדבר על זה. לא על גשר גלילים, על מעברים צבאיים שמשתמשים בגשרים. הבריטים השתמשו בגשר אחר, גשר שנקרא גשר פנטום. היום כבר לא. בסיס של משאבה, כמו שראינו אתמול בתחילת היום, חקלאות הירדנית של שנות ה-50. אנחנו יורדים פה לנפתול נטוש. הדבר כזה הם סוגרים את השביל לשנתיים. מזמינים מהנדס לאדריכלית נוף. מה הבעיה? הבעיה היא לא של הבעיה, הבעיה היא שהמהנדס לא מוכן לחתום. הבעיה
הכלבת היא לא מתחילה במהנדס, הבעיה היא מתחילה בביטוח. ביטוח הוא הבעיה. כל ההתמכרות שלנו לוודאות ולביטוח. יש ודאות בחיים. שגאון הירדן בנוי בעיקר מקנים ואשלים, אבל פה ושם יש חורשה של צפצפת פרת. אז הנה פה אנחנו בחורשה יפה, לא צפצפות פרת ענקיות כמו למשל בעין זיק, אבל עדיין יש צפצפות פרת. והעץ הזה הוא עץ שאנחנו מכירים אותו בעיקר, הוא עץ של מים. זה לא הצפצפה הכסופה שאנחנו מכירים אותה מכל מיני מקומות, בגינונים או כל מיני דברים כאלה, או שתלו אותה בכפרים ערביים, בגלל שיש לה קורה גבוהה. למה שתלו ברושים וצפצפות בכפרים? לגג. יפה, קורת גג. הדבר, לא, אנחנו לא אומרים יש לך נדלן, יש לך בית, יש לך קורת גג. כי הדבר היקר ביותר בבנייה, בחומרי הבנייה של הבית הקדום, היה קורה ארוכה, שככל שהיא יותר ארוכה ויותר רבה, הבית יכול להיות יותר גדול. אנשים היו... רגע, אתה שותל ברוש. של הילדים שלך תהיה קורת גג. יפה, נכון, היו אפילו יותר מזה, היו בשקמים, היו חותכים את השקמה מלמטה, היו עושים מה שנקרא סדנה של שקמה, וברגע שגודעים את הגזע של השקמה, יוצאים ממנה חותרים. והחותרים, במקום שיעשו ענף כזה, שהוא לא טוב לקורת גג, היו יוצאים בתור קורת ישרות. בן אדם היה משאיר צוואה, ירושה לילדים שלו, סדנה של שקמה, כדי שהם יגדלו, יהיה להם 10 קורות כאלה, והם יוכלו להמשיך הלאה. אז פה יש לנו צפצפות פרט, ואנחנו מכירים אותם מעין צפצפה, כן, בנחל צאלים, אנחנו מכירים אותם מעין זיק, אנחנו מכירים אותם, מה? בצת. אין עובדת. לא, בצת לא, זה דלבים. אבל בעין עובדת, נכון, בעין עובדת. בקיצור, וגם כמובן, איך לא, המקום הכי הכי הגיוני, ירדן. הירדן, בדיוק, הנהר הזורם במדבר. ואחד הדברים היפים בצפצפת הפרט שחז"ל דנו בעניין שבסוכות אתה צריך לברך על ארבעת המינים, ואחד מארבעת המינים זה ערבי הנחל. עכשיו, מי גר ליד הנחל? גם צפצפה וגם ערבה. ואומרים, תיזהרו, כי אפשר לטעות. למה? איך נראה הלא של ערבה? אלה מינים קרובים. לא, לא. ארוך. נכון, ארוך וצר. עכשיו, נכון, לא נראה דומה. מה? כשבאים לצפצפת פרת ומתקרבים אליה, רואים שיש לה עלים כאלה. הנה הרגע כתבתי את אלה. אלה העלים הצעירים שלה, הם נראים כמו עלים של ערבה. הם נקראים חילפה בלשון חז"ל. חילף, סכין. כן, הם נראים כמו סכין. לעומת זאת, אלה העלים הבוגרים של הצפצפה. אז הם אומרים, צריך להיזהר כי לפעמים טועים בין ערבה לצפצפה. למה זה מחובר יפה? בערבית קוראים לצפצפה ספספה. ררב. איך? ררב. ולערבה קוראים צפצף. אז אם מישהו יעלה בפעם הבאה בסיני לג'בל צפצפה, זה ערבה. יפה, יש שם ערבה, לא, אין שם צפצפה. ואם אתם תלכו לעין זיק, ששם מגדלות מה? צפצפות פרת, איך קוראים לו? עין ררב. ולכן תצורת ררב, מי שמכיר החברים היפים של נחל חברים, זה תצורת תקיה ותצורת ררב על שם הצפצפה, שהיא בעצם קראו לה בטעות ערבה. אז יצא כאן בלבול נהדר בין ערבית, שהערבית משמרת את הסיפור החזלי על הסיפור, בדיוק, על הבלבול. איך יודעים שבסיפור הזה הערבים הם אלה שמתבלבלים? זאת שאלה טובה, זאת שאלה טובה, אבל כנראה... לא מוכן להשאיר את זה בשאלה. אבל כן, כנראה שאם צפצפה עד היום היא צפצפה, האמת שאני אגיד לך איך יודעים. מעלה הזה אפשר לעשות בקלות צפצפה. מעלה של הערבה קשה לעשות צפצפה. כן, אם עושים ככה וככה. כן, אני מקווה שזה יצא לנו. עמית מסקה על השעון. נניח. כן. מה, עמית, אתה קובע את הזמנים? יש צפצוף, אז זה צפצפה. זהו, סגור. טוב, יאללה, המשכנו. גם הפרט. זה, אנחנו מכירים אותו בכל המרחב של המזרח התיכון, וגם בקדמת אסיה, וגם לכיוון איראן, אפגניסטן, פקיסטן, ולאורך נחלים. בסדר? אז הפרט והחידקל הם כמובן הנחלים הכי גדולים במרחב. נחלים.
נערות. אנחנו רואים שרידים של אמה. רואים אותה? יפה. עכשיו תסתכלו מעבר לאמה על כל הנפתול הגדול הזה, רואים סוללות. יכול להיות שהייתה כאן חקלאות בהצפה של, של חלקה גדולה, ויכול להיות שהסוללות קשורות למשהו אחר, אבל האמה שראינו קודם, יכול להיות שהיא מחוברת לאמה הזאת. וזה המקום אולי להגיד משהו על העניין של החקלאות הירדנית. אתם יודעים, בשנת 64 מדינת ישראל החליטה להקים, כלומר, מה זה החליטה? היא החליטה לפני זה, היא כבר סיימה להקים את המוביל הארצי. המוביל הארצי לוקח מים מהכינרת, מזרים אותם לנגב, חקלאות. אוקיי, דרך אגב, לשאוב מים מהכינרת זה ממינוס 200. כן? הכינרת היא במינוס 200. בזמנו, ב-64, המשאבות של המוביל הארצי לקחו 50% מהחשמל של מדינת ישראל. רק בשביל לקבל פרופורציה. הירדנים אמרו, רגע, למה גם אנחנו לא נעשה מוביל ארצי? והם עשו את תעלה שאנחנו קוראים לה תעלת המלך עבדאללה, או תעלת ארור, שתופסת מים מהירמוך ומובילה את המים על ארור שלהם עד כמעט ים המלח, עד שונה, וכל החקלאות שאתם רואים שם בצד השני בבקעת הירדן זה מתעלת ארור. הם לא שואבים מהירדן, הם מזרים, יש להם מים גבוהים בתעלת ארור. אממה, בשנות ה-50 לא היו יישובים בבקעה. חוץ מיריחו, כמעט לא. מרג'נג'ה, פצעיל, זבדת, לא היו. יריחו. מיריחו ועד בית שען, לא עד בית שען, עד ברדלה בערך, לא היה אף יישוב. היו בדואים, היו 6 שבטים של בדואים שהסתובבו כאן, אבל אף יישוב לא עסק כאן בחקלאות, ואף יישוב לא ישב כאן ישיבת קבע. באו הירדנים ואמרו, יש כאן ביקוש לעגבניות ולירקות במפרץ הפרסי. ואז הם התחילו ברפורמה אדירה של חקלאות, שבה הם חילקו חלקות חינם למתיישבים, הביאו פליטים מהמלחמה, מ-48, ישבו אותם כאן, ישבו בדואים מהג'יילין, מהקאבנה, שהגיעו מבאר שבע, מערד. אתמול דיברנו אחד כזה שעובד אצל יוסי. בקיצור, הושיבו אותם כאן וסבסדו להם גם את ההשקיה. והם התחילו להעביר צינורות בטון ועמות, וזה חלק ממערכת של חקלאות שהייתה גם בצד ההוא וגם בצד הזה. ואז הם התחילו לפתח תעלה שהיא תהיה תעלה מקבילה לתעלת ארור. הם חפרו כבר 20 קילומטר של תעלה בצד הזה, אבל לא השלימו אותה. אבל היה להם כאן רעיון לעשות כאן חקלאות בצד הזה, כמו בצד הירדני מהצד השני. ליאור, תסתכל הלאה יותר. רואים שם את התעלה בהמשך פה, תסתכל. נכון, עליה אני מדבר, בדיוק. על האמה הזאת, היא כנראה המשך של האמה שראינו שם לפני רגע מהבטון. זה הירדן עצמו. זה האפיק של הירדן. זה האפיק של הירדן? פה למטה, הנה, פה למטה. זה הירדן? זה הירדן, הירדן פה מתקרב אלינו. הוא מגיע משם, אתה רואה את הפס של הקנים. הוא הולך לשם, מתחת לעמדה הירדנית, הולך לכאן וחוזר לשם, והוא מתפתל ומתפתל, ועוד מעט נדבר על הפיתולים. כן, כן. ברור, זה השביל שרצינו ללכת אליו, אבל הוא היה קצת קשה ללכת. אני לא יודע בדיוק איפה היא. ברגע שיש דרך, ועוד בכלל כביש, שיורד עד לירדן, ברור שיהיו לצידו שדות מוקשים. למה? הצבא היה רוצה שאם תהיה חדירה עכשיו, שחדירה, תסתכלו איזה יופי, הקווי חורף, עם החלון הלבן והמסגרת הקאה. אם תהיה חדירה, אם תגיע חטיבה ממוקנת עיראקית ותרצה לחדור לשומרון, מה אנחנו נרצה? שהיא תעבור דרך פה? שהיא תתועל למקום שנוכל לרכז את האש עליו. ולכן אנחנו נמקש מהצדדים של הדרך.
זה דבר אחד. דבר שני, אם הדרך תהיה מפוצצת והם ירצו לרדת מהדרך, הם יעלו על מוקשים. זאת אומרת, ברור שמתקרבים לדבר כזה, לא לקחת דרכים אחרות, ללכת על השביל. למה אין פה שלטים? בום, פינו את זה כעיקרון? קודם כל יש מוקשים, יש שלטים, והנה הם נפולים שם. אבל זה שטח סגור. אין כל הדרך כאן יש מוקשים נפולים. לא, זה שטח סגור, אנחנו לא אמורים לראות. מה זה אומר? איפה ראינו אתמול קו חשמל יורד למטה לירדן? בגשר דומיה. גשר דמיה. חבר'ה, בשנות ה-50 כאן היה גשר, קשה מאוד לראות אותו, אנחנו ננסה עכשיו לחדור את הסבך ולהיכנס ולראות אותו. לא סתם גשר. רגע, עצרו סוסים. שימו לב. ז'בוטינסקי, אתה לוקח את הכוח שלך ויורד משם, מכאן דרך הוואדי הזה. אני ברנס, המפקד, סרן ברנס, אתה סגן, ז'בוטינסקי. אני נשאר כאן למעלה ומנהל את הקרב מלמעלה. ז'בוטינסקי לוקח את הכוח שלו, כוח החוד, עם מכונת ירייה. ממקם את הרתק שלו על גבעת סקאר, פה. והגבעה הזאת הם מכוונים כאן למטה. והוא יורד לאט לאט ונכנס כאן לתוך הצמחייה ומושך לנקודה שבדיוק אתם רואים שם מאחורי השלט. חוצה את הירדן במים עד גובה הצוואר, עובר לצד השני, מעמיד את המכונת ירייה וייצר ראש גשר מעבר לירדן, בעבר הירדן. מתי הדבר הזה קורה? הדבר הזה קורה בוקר או ערב 21 או 22 לספטמבר 1918. מה קרה אז? זה היה היום ה... 17, 18, 19, 20, 21, היום החמישי לאחת המתקפות הגדולות והנלמדות בהיסטוריה. קרב מגידו. מה מגידו שייך לכאן? זאת אותו, אלנבי קיבל את זה אותות ותארים על המתקפה המופלאה שלו, הגאונית שלו, שז'בוטינסקי היה בורג קטן. רק מה? ז'בוטינסקי בעצם נפל כאן. כי מה קרה? הגדודים העבריים, שהוא היה סגן, היה סמך מפה בפלוגה מסוימת בגדוד 38, גדוד קלעי המלך ה-38, הם יכרו את המלחמה. הם הגיעו לשנייה האחרונה של המלחמה, וגם בקרב של השנייה האחרונה של המלחמה אף אחד כבר לא עמד מולם, כי מי שהיה כאן, הטורקים, כבר נסוגו. זאת אומרת, בקרב הזה הם פשוט תפסו שטח, אבל לא נלחמו. יכול להיות שזה הכי טוב, אבל אלנבי, שלא כנראה כל כך אהב, אני לא יודע אם הוא היה אנטישמי, אבל הוא לא אהב את הרעיון שהוא בתור מפקד פלסטינה, ישראל אז, הוא זה שיצטרך עכשיו להתעסק עם היהודים האלה שבאו לריב עם הערבים. הוא מעדיף שיהיה כאן שקט, אתם יודעים, שלווה. והוא לא רוצה כאן עכשיו שלושה גדודים יהודים בתוך הסמטוחה הערבית עם לאומיות ערבית ומרידות במצרים, ולך תדע מה הולך לקרות כאן בפרעות 1920 תפקיעו ב-21 ו-27 או 29, סליחה. בקיצור, והוא לא כל כך יכול. ז'בוטינסקי כותב לו מכתב, אני תכף אקריא לכם אותו. הוא אומר לו, אני לא מאמין עליך, אתה אלנבי. בקיצור, אלנבי לא כל כך אהב את הסיפור הזה של ז'בוטינסקי. נכון, חצית את הירדן, אבל היו שניים, שלושה ניו זילנדים, אוסטרלים, שכאן שעטו עם סוסים על כל המזרח התיכון וכבשו אותם, ולכן אתה סע עכשיו לקטרה, קנטרה, במצרים, ותחתום על המסמכים ותפוטר. ז'בוטינסקי, זה ישב, הוא היה פשוט... ביקש, פנה לראש הממשלה הבריטי, פנה לשר המלחמה הבריטי, פנה לכולם וביקש לחזור להיות אופיסר בצבא הבריטי. לא קיבלו אותו. אז הסיפור שלו מתחיל כאן, ואנחנו נספר את כל הסיפור הזה עוד מעט שנהיה קצת בצל, אבל לפני זה, הקו חשמל הזה הוביל לגשר שהיה כאן, גשר שהירדנים בנו אותו. זה בעצם אומשורט, מחדת אומשורט שאנחנו מספרים עליה כל הדרך, כל הטיול. אתמול, מהשיר אומצוץ אומשורט, זה היה כאן. הגשר הזה פוצץ ב-67, אבל הוא שימש לירקות ופירות לעבור במדיניות הקשרים הפתוחים. אנחנו נרד עד לשלט, שם נשאיר את התיקים, וננסה לעבור בסבך להגיע עד לבטונדות שנשארו מהגשר. אני מקווה שנצליח. יאללה.
למה? בגלל שרוצים, כולם רוצים לצלם. יאו! ראשונים! זה לא מצב נטוש. מערכת מגידו הם אחד מהקרבות הגאוניים ביותר שהיו אי פעם. זה מלחמות. אפשר לעשות את התנועה הזאת. בדיוק, זה בדיוק ככה. אז תירוש לא התעצבן עליך, אירב. אתם יודעים שאלנבי נקרא לורד אוף מגידו, אוף ארמגדון. ארמגדון. שהארמגדון, לפי המסורת הנוצרית, זה קרב גוג ומגוג, זה קרב אחרית הימים. כן, אז יש לו באמת שם מטורף, תואר מטורף לאלנבי. אז מה שקורה זה, אל תתפסו אותי בדיוק בתאריכים, כי אני גרוע בתאריכים, עמית יכול להעיד על זה, אבל ב-20 ל... יוני, 1918, אלנבי כובש את ירושלים. אוקיי. מה? 17. אלנבי כובש את ירושלים. ואז נעצרים. זהו, אני גם זוכר בחורף. תרגילו לי גורם. בחנוכה... דצמבר 17. וב-14 לנובמבר הוא כובש את רחובות, וזה יום הולדת של אשתי. יפה מאוד. אז הנה, הסתדרנו. דצמבר 17, אלנבי כובש את ירושלים. ומאותו רגע המערכה נתקעת. מה זאת אומרת היא נתקעת? בואו נצייר כאן את ארץ ישראל רגע. הנה ארץ ישראל, כנרת. אני אמרתי להתקרב, אני לא... כן? אוקיי, ירושלים נמצאת פה, ב-X. מה קורה? הכוחות נעצרים כאן קו שאנחנו קוראים לו קו שתי האוג'ות. מה זה אוג'ה? אוג'ה מלשון אוואג'. יש דוגרי, אתה דבר דוגרי, מה אתה הולך לי כך? זה אוואג', זה מפותל. נכון? ואוג'ה נחל הירקון על סף נפתולים רציניים מאוד. בצד הזה נחל מפותל מאוד, אנחנו מכירים כזה כאן. אז קו שתי האוג'ות הלך כאן, חצה את ישראל, את ארץ ישראל, מצד אחד לצד שני. הבריטים נמצאים מדרום לקו, העות'מאנים והגרמנים נמצאים מצפון לקו. מי המפקד הכללי? לא, לא, של הטורקים והגרמנים. טורקי? טורקי או גרמני? פון סנדרס. אוטו לימן פון סנדרס יושב בנצרת, והוא גרמני, והוא יושב פה בגליל. אוקיי. הוא יושב פה. הארמיה הרביעית יושבת פה בעבר הירדן. הארמיה השמינית יושבת פה באזור של טולקרם. הארמיה השביעית יושבת פה באזור של שכם. יש לנו כאן שלוש ארמיות. הצבא, אלנבי יושב כאן, רק מה הוא פתאום שומע? שרוסיה חתמה על חוזה עם גרמניה וטורקיה והיא מפסיקה את המלחמה. אוי אוי אוי, לוקחים לו את כל הכוחות שלו, הנהדרים, שהוא נלחם איתם, ולוקחים אותם לאן? לאירופה. למה? כי אם גרמניה לא צריכה יותר להילחם נגד רוסיה, אז היא תלחם נגד
בבריטניה, באירופה. מי הוא מקבל? הוא מקבל את היחידות מהודו והודיות ויחידות מהקריבים. צריך לעצור ולאמן אותם עכשיו. יושב, מאמן אותם במצרים, לוקח הרבה זמן, בתוך די כך, את מי הוא מקבל? גדודים עבריים? מי זה גדודים עבריים? בקיצור, אני יש לי צבא אקזוטי. יהודים, קריבים, הודים, אוסטרלים, ניו זילנדים. ארמנים, נכון? באחיר בית אררה, הקרב הגדול ביותר של הגדודים הארמנים. בקיצור, באמת סיפור מוזר, אבל הוא צריך לאמן את כולם. אז הכל נעצר ומתחילים להתאמן. אבל תוך כדי כך, הוא מתחיל לחשוב על איך הוא הולך לכבוש את ארץ ישראל. ומה הוא עושה? הוא דבר ראשון כובש בספטמבר 18, באוגוסט 18 הוא כובש כאן את יריחו. בסדר? בצד הזה. וחודש אחרי שהוא כבש את ירושלים, הוא עושה מבצע מטורף שבו הוא מצליח בעזרת הטעיה שלושה ראשי גשר לחצות את הירקון, את הבוג'ה הראשון, הבוג'ה הזה. הוא מייצר פה, אתם מכירים את שלושת העמודים בתל אביב? כן. יש בגבעת איל, בשפך הירקון, וליד אצטדיון רמת גן יש עמוד שי שעליו כתוב שכאן הייתה החצייה. הם חצו ניצלו ליל חורף גשום מאוד כדי שאף אחד לא יחשוב בכלל שהם עושים את הדבר הזה, והם עשו את זה בשקט מופתי. הרעיון היה לחצות את הירקון בשקט עיר יחד. בקיצור, הם מייצרים כאן ראש גשר של ארסוף, של שפעים, באזור שפעים. ואז, בספטמבר, ב-16, בלילה שבין ה-16 ל-17 בספטמבר, 1918, הם יוצאים למתקפה הגדולה. מה תהיה המתקפה הגדולה? כוח אחד גדול יצא במהירות אדירה על פרשים. זו הייתה מתקפת הפרשים הגדולה ביותר האחרונה בהיסטוריה. הם יצאו מה? חשבתי שהיה בבאר שבע, כל הזמן שנייה. אז אני, בוא נעשה סדר. לא, כל הזמן מוסיפים. לא. אני יודע שאומרים את זה בבאר שבע. חבר'ה, זו הייתה מתקפה קטנה. אנחנו מדברים על המתקפה של צבא שלם, של שלוש דיוויזיות של פרשים, כן? אלפי פרשים נוערים במהירות אדירה. הם צריכים להגיע לבית שאן ולסגור, להקיף את הארמיה השמינית והשמינית דרך עמק ישראל עד בית שאן ככה. לסגור עליהם שהם לא יצליחו לצאת לים, שהם לא יצליחו לצאת מכאן לביירות, שהם לא יצליחו לברוח דרך גשר בנות יעקב לדמשק. הפרשים האלה של האוסטרלים יוצאים מכאן ממש בלילה, לפנות בוקר, ומתחילים לדאור, עוברים את טול כרם, עוברים את קלקיליה, ממשיכים, מגיעים לוואדי ערה, משמיטים שם כוח, חוצים את ואדי ערה, יורדים לעמק ישראל, תופסים את עפולה, שזה צומת הרכבות החשובה ביותר של העות'מאנים. ומשם כוח אחד הולך לכיוון בית שאן כדי לסגור, וכוח שני מגיע לנצרת. הגרמנים והעות'מאנים לא מאמינים שזה קורה להם. הם בכלל לא ידעו. פתאום סנדרס, אותו הולימן סנדרס, המפקד, קם ושומע שהבריטים כבר דרך נכנסים לו למשרד. הוא לוקח את הדברים, מעלה על האוטו ובמהירות יוצא ובורח ומצליח עוד לברוח לדמשק. אבל חוץ ממנו כמעט אף אחד לא הצליח לברוח. תשמעו מה קרה. לאן הטורקים עכשיו יכולים לברוח? לא. רק מזרחה. אבל בואו נסתכל רגע, אתם רואים כאן? מכוניות יכולות לרדת במקלול הזה? מקום אחד בלבד, יש דרך שמכוניות יכולות לרדת מארץ ישראל אל הבקעה. רק מקום אחד. נחל תרצה. משכם, ואדי אביעד, אברד, ודרך נחל תרצה עד השער השומרוני ולצ'ט לג'יפניק. המקום היחידי שהם יכולים לחצות את הירדן כמעט זה גשר דמיה. אוקיי, הם יורדים לשם. הבריטים הרחיקו להם. הם יודעים ששם זה עמק צר וארוך שכולם ייסעו שם בטור. כל המטוסים הבריטים שהיו לאלנבי יצאו באותו יום, מטעינים עליהם פצצות, עפים, טה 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 טה, חוזרים, מעמיסים עליהם פצצות,
חוזרים, עמק המוות. 900, קרוב ל-900 משאיות נשארו שם באותו יום. 50 ומשהו תותחי שדה נשארו שם. קרוב ל-400 מכוניות היו זרוקות שם בצידי הדרך. פשוט טור ארוך של כלי רכב וקרונות וסוסים היו זרוקים על בנחל תרצה. מי שעוד הצליח, ירד לגשר דמיה, אך, כאן הוא חטף שוק. כי בינתיים, הכוחות שחיכו כאן באזור הזה, מפקד שקראו לו צ'ייסור, היה מפקד על הכוח שאמור היה לחסום את הטורקים מהצד הזה. והוא שולח את הכוחות שלו לתפוס את מי? את המקומות שאפשר בעצם לחצות את הירדן. מי אלה? גשר דמיה, שהיינו אתמול, מעברת אום שורט, זאת שכאן, מעברת חג'לה, שנמצאת ליד עין חג'לה, וגשר רוואניה, גשר ארור, הוא גשר אלנבי של היום. בקיצור, הטורקים מגיעים לכאן, וכאן הם נעצרים, ופשוט כולם הופכים להיות שבויים. תוך דכך, מי תפס את זה כאן? זאת המעברה היחידה שתפס גדוד עברי, הגדוד 38. גדוד נוסף עברי, גדוד 39, חצה בגשר אלנבי, והתחיל מיד לעלות למעלה, והגיע לשם למעלה. יחד כמובן עם כל אנזק, עם האוסטרלים והניו זילנדים, עלו לסאלט, ושם תפסו את הסאלט ותפסו את אמן, ובעצם משם במהירות נעים לכיוון דמשק, כדי להגיע לדמשק. המתקפה הזאת, מערכת מגידו, אחת המערכות המדהימות. הם יצאו בין ה-16 ל-17 בלילה, יצאו מכאן הפרשים. ב-20 הם כבר היו כאן בנצרת. בסדר? ב-25 הכל סגור כבר לגמרי. אני מזכיר לכם, המכוניות שנסעו אז היו מאוד מאוד איטיות. אוקיי, עכשיו מי זה הגדודים העבריים האלה? זה 16 קילומטר לשעה כמו היום, בדיוק. אוקיי, עכשיו, מה הסיפור שסיפרנו קודם על ז'בוטינסקי ועל הגדודים העבריים? חבר'ה, במלחמת העולם הראשונה, היהודים, לאיזה צד הם היו? שני הצדדים. יפה. היו יהודים בגרמניה. היו בצהריים עושים מלחמה. נכון. שוטפת. היו יהודים בגרמניה, היו יהודים באוסטריה, היו יהודים בטורקיה, היו יהודים כאן בארץ ישראל שהייתה חלק מהאימפריה הטורקית. היו יהודים בארצות הברית, היו יהודים באנגליה, היו יהודים... ההסתדרות הציונית אמרה, מה נעשה? אם נצטרף למעצמות הברית, להסכמה, למרכז, אולי נהיה ניטרלים, החליטו להיות ניטרלים. למה? כי יהודים יש בכל מקום. ואם גם הם יצאו נגד האימפריה הטורקית, מה יקרה? מה הטורקים יודעים לעשות מצוין? הטורקים רצחו, עשו טבח עם ב... רגע, לא רק בארמנים. כל מי שילך בירושלים העתיקה לכנסייה הסיריאנית יראה בכניסה אליהם פלקטים גדולים שמספרים על הטבח העם הסירייאני. ומה עם היוונים? 1.5 מיליון יוונים טבח כי הם נוצרים. זאת אומרת... מה? לא, לא, תבדקו את עצמכם. כל הטבח שהיה לאורך הים השחור של כל הערים היווניות לאורך הים השחור היה במלחמת העולם הראשונה. הם פחדו שהם, בגלל שהם נוצרים, נוצרים אורתודוקסים, הם בשיתוף פעולה עם הרוסים. הם חשבו שהארמנים והסיריאנים והיוונים אורתודוקסים הם ילכו עם הם יהיו גיס חמישי. ולכן היהדות פחדה שהיישוב העברי בארץ ישראל ייגמר, יהיה כאן טבח. ולכן מאוד מאוד נזהרו. אממה, איזה אחד יהודי בכלל מרוסיה שלא עניין אותו יהדות, אני לא יודע אם הוא ידע להגיד ברכת 18. קראו לו רוטנברג, הוא קשור כאן לירדן, הוא עסק את מפעל החשמל הראשון בארץ. רוטנברג היה פה בולשביק ברמה חברה. הוא חשב, האמת, שלחה אותו המפלגה שלו. הוא היה מה-SR. הלבנים, נכון, הוא לא היה בולשביק, נכון. נכון. הוא חשב שהמלחמה תעזור להחליש את הצאר. ולכן הוא יוצא ומנסה לחזק, יש לו רעיון להקים צבא יהודי ולחזק את כוחות הברית. אבל הוא לא כל כך מצליח, איפה שהוא הולך הוא לא מצליח. הוא מנסה לדבר עם חיים ויצמן,
חיים ויצמן נגד. דרך אגב, גם דוד בן גוריון, גם בן צבי היו נגד. נגד גדוד עברי, נגד לגיון עברי. הם היו עותמנים. אתה יודע שהוא רוסי רוצה להצטרף לבריטים? מה? כן, כן. כי הרוסים היו יחד עם הבריטים. בקיצור, הוא מוצא לעצמו בסופו של דבר איזה מישהו, בחור שקוראים לו ז'בוטינסקי. שכנע אותו ברעיון, והם מחלקים ביניהם. ז'בוטינסקי ינסה לעשות גדוד עברי באנגליה, רוטנברג ינסה לעשות בארצות הברית. רוטנברג נוסע לארצות הברית, לא מצליח לעשות שום דבר, כי דוד בן גוריון כותב נגדו בעיתונות, דוד בן צבי, יצחק בן צבי כותב נגדו בעיתונות, כי הם עותומנים. הם אומרים, רגע, לא רק זה, אחד העם בעד שיהיה לגיון יהודי, לא, ציונות רוחנית. אדה גורדון, בעד? לא, את ארץ ישראל לא צריך לקנות במלחמה אימפריאליסטית, בעבודת אדמה. היו באנגליה ציונים, היו גם לא ציונים, היו גם אנטי ציונים שנלחמו וניסו לתקוע מקלות בגלגלים. בקיצור, מאוד קשה להקים ולהניע את זה. אבל תוך כדי כך שבמשך שנתיים ז'בוטינסקי יושב בלונדון ויש שם 30,000 צעירים יהודים שברחו מרוסיה ומגליציה ומפולין והגיעו ויושבים באיסט אנד באנגליה, הם לא מעניין אותם ציונות ולא מעניין אותם מלחמה ולא מעניין אותם כיבוש ארץ ישראל, מעניין אותם לשבת שם, לא רוצים אותך ז'בוטינסקי, לא רוצים גדודים עבריים, לך תחפש אותך את עצמך במקום אחר. אבל הבריטים אבדות, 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 מלחמת החפירות באירופה. והם מחליטים יום אחד, ב-1918, שמפסיקים עם גיוס התנדבותי. עוברים לגיוס חובה. ואז ז'בוטינסקי מבין שזה רגע החסד שלו. הוא אומר למשרד המלחמה הבריטי, אני אדאג לגייס את היהודים האלה, כי אתם לא כל כך יכולים, כי הם רוסיים. ואתם קצת, הם לא נתינים, הם לא בריטים. ולהם הוא אומר, יטילו עליכם, היהודים, הוא אומר, יטילו עליכם, יהיה לכם בעיות, הממשלה תדחוק אתכם. הוא מצליח סוף סוף להביא לכך שיהיה גיוס, אבל בעיקר מה שקרה לזה, זה טרומפלדור. טרומפלדור עם עוד 120 חבר'ה שהיו גדוד נהגי הפרדות, מתגייסים לצבא הבריטי, עוד פעם. ואז, שני הדברים האלה, יחד עם כתבה בטיימס, מצליחים להביא להקמה של גדוד עברי ראשון. וז'בוטינסקי אומר, אני רוצה שהגדוד הזה יהיה עם שם עברי, גדוד עברי. אומרים לו, לא. מה פתאום? למה לא? כי המתנגדים של הגדוד העברי, היהודים האנטי-ציוניים, לא מוכנים שיהיה דבר כזה גדוד עברי. כי הם מתבוללים. הם אומרים, אנחנו לא רוצים שיגידו שאנחנו יהודים, אנחנו רוצים שיגידו שאנחנו אנגלים, אנחנו רוצים למחוק את הזהות היהודית שלנו. ובסופו של דבר קוראים להם גדוד קלעי המלך ה-38. אבל הוא דרש שיהיה להם סמל מנורה וסיסמה קדימה. לא, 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 לא תקבל את זה. בעיתונים עדיין קראו להם גדוד העברי, אבל שר המלחמה הבטיח להם שאם אתם תהיו משמעותיים במלחמה, תקבלו סמל מנורה וסיסמה קדימה. טוב, מקימים את הגדוד, הגדוד יוצא, עושה מצעד ברחובות לונדון, מרימים דגלים, גאווה גדולה, נוסעים למצרים, מתאמנים במצרים, גמרו את האימון במצרים ולוקחים אותם לארץ ישראל. החודש הוא כבר אוגוסט 18. אני מזכיר לכם, מתי מתקפת מגידו? ב-16 לספטמבר. הם מגיעים חודש לקראת המלחמה הגדולה, הקרב הגדול כאן. הם מספיקים לעשות עוד כמה דברים כאן בשומרון בנימין, ואז שולחים אותם כאן לבקעה, והם ממש שומרים פה על האזור הזה. הם אמורים לכבוש את המעברות, אבל לפני מערכת יריחו, מגידו, שלוש פעמים אלנבי עושה הטעיה, אבל עם ניסיון לכיבוש עבר הירדן. הוא רוצה לגרום לטורקים לחשוב שהוא לא עושה איגוף דרך מישור החוף, אלא שאת כל המאמץ הוא מרכז לאגף אותה מכאן. יוצא ניסיון ראשון, קרב עבר הירדן הראשון, עוברים אוסטרלים, ניו זילנדים, האנזק, עוברים בגשר אלנבי וממש פה בגשר המשורת, עולים עולים עולים, מגיעים לסלט, מגיעים לאמן. מה עושים הטורקים? יורדים משכם דרך גשר דמיה ותוקפים אותם מאחורה ומקטרים אותם, הם צריכים לסגת, יורדים בשן ועין, גשם נוראי, בוץ,
סבל נוראי, יורדים וחוזרים לכאן עם הזנב בין הרגליים. כל פעם כזאת הם בונים כאן קשרים, גשרי פנטון. זה סירות וחביות שעליהם עושים גשר צף, ועשו את זה גם פה וגם בגשר אלנבי וגם במעבר חד שלי. אחרי עוד חודש, קרב עבר הירדן השני. אותו סיפור. חוצים על קשרים מוצפים שחיל ההנדסה הבריטי בונה לאותו יום, עוברים, עולים, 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 הטורקים מגיעים דרך גשר דמיה, כוח גדול, תוקעים את המערכה. פעם שלישית זה היה כבר חלק ממערכת מגידו. ואז באמת בונים כאן קשרים, וגדוד 39 בפיקודו של מרגולין חוצה בגשר אלנבי, גדוד יהודי מניו יורק, מארצות הברית. הגדוד, לא, הגדוד העברי, היהודי, לא חצה. הבחור מרחובות, מרגולין. מרגולין, נכון, אליעזר מרגולין. הוא לא מרחובות, הוא בכלל היה אמריקאי. כן, כן. במקור שלו היה אמריקאי, הוא אחר כך עזב. לאוסטרליה הלך. לאוסטרליה הוא הלך. אבל ההורים שלו נפטרו בזה לייזר, שבסיפורים המרחובות, אח שלו. לא, זה לייזר, זה מרגולין. מושב אליעזר, זה אחר. נכון, נשמו. אותו מרגולין, הרצל מגיע לרחובות, אז יש איזו שיירה של צעירים שעושים אבואלי. פנטזיה, פנטזיה. נכון, נכון. וההורים שלו, שניהם נפטרים בו לא חצי שנה, ואז יורד מהארץ. כן. בקיצור, אז היו כאן שלושה קרבות גדולים במלחמת העולם הראשונה, וכאן כל המעברות על הירדן נוצלו, ובאמת הסיפור של ז'בוטינסקי, אני רוצה רק להקריא לכם את שני המכתבים המעניינים האלה, שסיפרתי לכם עליהם קודם. אז רק רגע, בואו נ... כן, שכחתי עוד איזה משהו מעניין. רק רגע, זה לא זה, אחד אחר. רגע, טוב, תקשיבו, קצין זוטר ז'בוטינסקי כותב לאלנבי, לפילד מרשל. מה הדרגה שלי? הוא היה לוטננט. הוא כותב לו ככה: אתה אישית יודע סר, הוא כותב לאלנבי, עד כמה בלתי צודק היה הרושם... שנייה, אני אגיד שני מילים לפני זה. מה שקרה שבסוף המלחמה, בסוף מערכת מגידו, בכל העיתונים באנגליה ובאירופה כתוב כל היחידות שהשתתפו במערכה המפורסמת הזאת. אבל כאן, במזרח התיכון, בעיתונים במצרים ובישראל, לא מוזכרים הגדודים העבריים. ז'בוטינסקי רותח, הוא פטריוט, הוא ציוני, הוא לא מוכן לוותר. ואז הוא כותב ככה: אתה אישית יודע סר, עד כמה בלתי צודק הוא הרושם שנוצר. אנחנו הופקדנו על גזרה אחראית ומילאנו את חובותינו. היה זה כתוצאה מניצחונך. אבל ודאי לא הייתה זאת אשמתנו שהטורקים נסוגו לפני שניתנה לנו הוראה לתקוף. היו לנו עבדות והיו גם איתורים. לא הייתה לנו הזדמנות לבצע התקפה. אך גם לא כעדות לחולשת, אך גם לא היה זה גילוי של חולשה או כישלון מצידנו. ואילו השתיקה בהודעה הרשמית שלך אכן תתפרש על ידי אויבים וידידים כעדות לחולשתנו וכישלוננו. סר, אין זו שאלה של שתי בטיליונים, שני גדודים, 39 ו-38. זו שאלה של אחד הלאומים שהשתתפו כמו שצריך במתקפה שלך. חבר'ה, קצין בריטי מקבל מכתב כזה מקצין זוטר. אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה צבא בריטי. ראית העקרונות את המכתב הזה? מה העקרונות של המכתב שלך? הוא אומר לאלנבי, אתה לא נותן כבוד לגדודים היהודים, העלמת אותנו מהתפקיד שלנו במערכה. אתה מחליש אותנו. יש כאן עניין של כבוד, בדיוק. איך רואים לו? אלנבי מקבל את זה. מה? ז'בוטינסקי, רוסיה או ב... אוקראינה. איפה? אוקראינה. אוקראינה. אז היה אותו דבר. עוד מכתב אחרון לפני שאנחנו הולכים, שימו לב. כיוון שהמגד של ז'בוטינסקי כותב על הסיפור הזה שקרה כאן. טוב, עזבו את זה. ז'בוטינסקי מועף מהצבא,
כל כך כועס, הוא לא מוכן שום דבר לשמוע, כותב מכתבים לכל העולם ואשתו, אף אחד לא מקשיב לו בכלל לסגן הזה שמי יש לו כוח בכלל להתעסק איתו. חבר שלו, ידיד שלו באנגליה, אימרי, הולך ומבקש ממשרד המלחמה שלפחות ייתנו לו איתור של השתתפות במערכה. שולחים לו איתור. ז'בוטינסקי אומר, לא רוצה לקבל אותם. לא שרוצה יותר עסק איתכם. ואז אימרי אומר לו, תשמע, בתור אישיות פוליטית חשובה יהודית, אתה חייב לקבל את זה. וז'בוטינסקי כותב על הקרב הזה. תקשיבו מה הוא כותב. שום מעשה גבורה לא נדרשו שם. יצאנו בחצי הלילה, והפעולה נמשכה 3-4 שעות. זכור לי שבנקודה אחת של המורד נתתי אות לקצין הפלוגה ברנס אשר הסתתר למעלה בצוקי הסלעים, איכן, שיפתח אש על איזה שדה קוצים אשר היה חשוד בעיניי. אולם אינני בטוח שאפילו בזה היה צורך. מכונת העירייה הייתה עמנו, וכשעלה השחר הצבנו אותה על שפת הירדן והמעברה נלכדה. כאילו מאוד מאוד צנוע. המפקד שלו, פטרסון, כותב, לעולם לא ישכח את איזוזו. בפיקוד על חוליית המקלעים, כאשר ערכנו את התקפתנו על מעברת ומשורת על הירדן. הוא היה ראשון המגיעים אל הנהר ההיסטורי. הוא מיד הציב את המקלעים שלו ויצר עמדה חזקה שיכלה לעמוד בפני כל התקפה טורקית. שימו לב איך כל אחד מתייחס לדבר בצורה אחרת. זהו, בקיצור יש עוד הרבה סיפורים כאן, אבל אין לנו זמן. אבל אתם מבינים, המקום הזה טעון, ויש בו הרבה מאוד עניין מכל הכיוונים. בפעם השלישית קרב לא היה. בפעם השלישית, אוקיי. לילה, החבר'ה של ז'בוטינסקי, לילה לפני זה ניסו לתקוף את מעברת אושרות. ואז היו שם טורקים על הגבעה לבנאי. הם ירדו לגשר, ואז לא ז'בוטינסקי פיקד. היה ליונל, לא זוכר מי. בקיצור, אחד נשבע, טוראי נהרג, אחד נשבע והמפקד נפצע. בלילה הבא שהם תקפו כבר לא היו טורקים, ואז באמת ז'בוטינסקי הצליח לעבור את הירדן בקלי קלות במעברה. טוב, יאללה, אנחנו בתנועה לכיוון ואדי מלאכה. אלה השבלולים האלה שאתם מרימים פה. הצדקים של הבן הרון. רגע, נכון, תצפית, שנייה. חבר'ה, שמה דבר מעניין. אתם רואים את הרור ואתם רואים פתאום גבעה שעולה מהרור. כאילו התרוממות. ההתרוממות הזאת היא כנראה כמו הר סדום. אתם רואים שהכל מפולס? פתאום שמה רואים התרוממות עם דרך לעפר לבנה. ההשערה היא שההתרוממות הזאת היא כמו הלשון בים המלח, היא כמו הר סדום. זאת אומרת, יש גוף מלח שעולה, דיפיר שעולה ועולה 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 כלפי מעלה, הוא הרים את תצורת הלשון ככה, כמו שקורה בלשון היום. לא, זה דיפיר. תחשוב על פלסטלינה שבכוחות שלמטה נדחקת, וכמו שאתה דורך על בוץ עם רגל יחפה והבוץ עולה בין האצבעות. שנייה. עכשיו, אם אני לוקח מהגבעה ימינה, אתם רואים פס לבן אחיד. הפס על... אני לא זוכר כרגע. זערת קורן. זערת קורן, אם אני לא טועה. משם הולך פס לבן, זה סכר. סכר ענק שמאחוריו יש אגם אדיר שסוחר ערוץ שהופנה לשם מהיבוק. איפה? מה, אתם לא רואים פס לבן ארוך? זה סכר ענק. סכר אדיר. תסתכלו במפות, משהו אדיר. זה רוחב. לא בטוח שקרה. ראיתי בו. אז יכול להיות. אוקיי, אנחנו ממשיכים הלאה. אנחנו רואים... רץ רגע, את... כן. לא. כן, כי יש נחל... כן, אבל אין כאן רור. באזור הזה אין רור. כי יש כאן נחל שפתח את כל המפער הזה, וגם יש כאן הרבה מאוד עבודות עפר. זה מלאכותי הדבר הזה? מה? בתוך המטעים. לא, זה לא מלאכותי, אבל זה מעובד, הכל שם כבר ארוס וקשה לדעת. זה שריד של הרור. המפתח הענק הזה, מה זה? נגמר הרור? איזה משטח? מפתח של ה... המפתח הענק הזה הוא... לא מפתח, הנחל, הוואדי. הוואדי ההוא שעולה ככה? כן. מה עם הנחל שלנו? מה? זה הירדן. זה משם, לא? לא. זה
זה הירדן, וזה המפתח, זה המפתח של אולי היבוק העתיק, אבל לשם היום זורם הנחל שמוסט על ידי הסכר. אני לא בקיא בזה לחלוטין, בסיפור של היבוק. הרור שלו היה נגמר פה בעצם? לא, הוא ממשיך אחר כך שם עוד פעם. השבלולים פה גבעת. כן, עכשיו שאלתם אותי לגבי השבלולים. השבלולים האלה זה שבלולים שנקראים מלנופסיס, וזה שבלול של מים מתוקים. תוך כדי אוכל, פתאום אני הבנתי מאיפה זה. כשעשו כאן את הבונקר, את המוצב הזה, הביאו לכאן חומר. כנראה חלק מהחומר שהביאו לכאן היה מהשוליים של הבקעה, מאיזה מחצבה, ששם יש חומר של מים מתוקים, של מעיינות שהיו שם. כי זה באמת לא יכול להיות כאן בתוך תצורת הלשון. אז מה הרוחב של הסכר הזה? כן. מה? זה ענק, מה זה הרוחב? הוא ענק, סכר ענקי. מה הרוחב? זה קילומטרים. אנחנו צריכים לבדוק את זה, כי זה כתוב יבוק, אבל זה כאילו היבוק הדרומי. אתם יודעים, נחמיה? צריך לבדוק זה. אתם יודעים איך קוראים למוצב הזה? חב לתח, טובלן, לא, לא, זה חף. צרבן אמרנו. יאללה, אנחנו זזים. יואו, יותר איזה מוקשים שם לדעתך. מה? שישבה כאן בשכם היה מוסטפא כמאל. אטאטורק. לא. כן, כן. של הארמיה, לא מפקד הכללי. לא, של הארמיה השמינית. בסדר, הוא היה מפקד, הוא מי שהקים את טורקיה, הוא זה שהפך את זה מ... את האותיות, עשה את הרפורמה הגדולה מאותיות לועזיות. הפך לגיבור לאומי טורקי. לא, לגיבור שלהם בגלל הניסיונות כמו של טורקיה, ואז הוא הצליח להשיג את כל הצבא. גליפולי. גליפולי כן, אבל אחר כך להשיג את הצבאות שניסו לכבוש את טורקיה. הלו. זה ה... הוא היה אחד מהטורקים הצעירים, מהמהפכה. רדואן, ועשי לחסל את המורשת שלו. נכון, את המורשת החילונית. את המורשת החילונית, ורדואן מביא מורשת... ועדי מהלכה. יפה זה עזור ממים. ועדים עליך. 38, המפקד של ג'בוטינסקי קראו לו ג'ון פטרסון. והוא סיפור מאוד מיוחד, ושמעתי שכאן לא מכירים אותו. חבר'ה, ג'ון פטרסון היה אירי, אחד מהציונים, ג'בוטינסקי אמר שלא היה ציוני כמוהו. שמעון, תהיה קרוב, תוכל לתקן אותו. קרוב כן, בקיצור, שנייה, בתור מפקד בצבא, הוא נשלח לבנות גשר של רכבת בין נירובי לאוגנדה. הוא הגיע למחנה העובדים, והעובדים לא הסכימו לעבוד. למה הם לא הסכימו לעבוד? עם הריות? כי היו שם הריות שטרפו אותם. 128 עובדים נטרפו על ידי הריות. כל ערב מי שיצא להשתין לא חזר. טוב? פטרסון, שהיה חוץ מאשר חייל טוב ומהנדס גשרים, החליט לקחת את זה בתור פרויקט. 10 חודשים הוא ישב שם במחנה, ועד שהוא הצליח לצוד את שתי האריות האלה.
ואז, רק אז הפועלים הסכימו לחזור ולבנות את, את הגשר של הרכבת. עכשיו, הוא כתב על זה ספר, אוכלי האדם מסבו, מה? שני עריות, קראו להם, הוא כתב ספר אוכלי האדם מסבו, עשו על זה שלושה סרטים, הסרט האחרון, ג'רי קופר משחק אותו ב-96. תפתחו את היוטיוב, תחפשו את הסרטים על, על ג'ון פטרסון, אוכלי האריות מסבו. לאחר מכן הוא היה מפקד גדוד נהגי הפרדות, התאהב בציונות, התאהב ביהודים, הוא אמר ככה, הוא אמר שאם יהודה המכבי היה בא ונמצא יחד איתי בחדר המפקדה, הוא היה מבסוט עד אין כמותו, לשמוע פקודות בשפה העברית כמו שבזמנו, שהוא פקד בזמן המרד של המכבים. בקיצור, הוא מאוד אהב את טרומפלדור שהיה הסגן שלו, ולאחר המלחמה הוא חזר לאנגליה והמשיך להיות ציוני נלהב וכתב ספרים על, על, על השירות שלו עם, בגדודים העבריים, וכתב ספרים על ירושלים, ובסופו של דבר הוא רצה להיות קבור עם החיילים שלו של הגדודים העבריים. וכמו ששימון אומר כאן, הגופה שלו לאחר שהיא נשרפה, אפר הובא ונקבר באביחיל ליד מוזיאון הגדודים העבריים, ליד נתניה. וגם אשתו דרך אגב. זהו, בקיצור... כן? הייתה לי שאלה אליך. שאלה. שמענו את סיפורי הכיבוש של אלנבי בספטמבר 1918. איך זה המשיך? לא. ושמענו על גשמים שיורדים והכל מוצף, אין בבוט. וזה ספטמבר. לא. האירוע הגדול של הבוץ היה בקרב עבר הירדן הראשון. שהוא היה במרץ 18. בסדר? במרץ 18, מיד אחרי שיוצרים את קו האוג'וט, הקרב עבר הירדן הראשון חוצים את מעברות הירדן ועולים לאסלט, ואז הם צריכים לסגת. מנסים אחרי חודש עוד פעם. עולים עד אסלט, חוזרים חזרה, ורק במערכת מגידו, כל הארמיה הרביעית שהייתה כאן, הבינה שהארמיה השמינית והשביעית כאן מחותרות, הם התחילו לברוח מכאן, ולכן ז'בוטינסקי הגיע ולא היה כבר אף אחד בגשר. אוקיי, אנחנו לא נשאר כאן הרבה, אנחנו רוצים מהר לרדת לוואדי מלאכה היפה, ראיתם אותו, חצינו אותו את המים, ואנחנו נלך קצת ככה ונרד לתוכו, אנחנו נלך לאורך וואדי מלאכה, נעלה לראות את המפגש שלו עם ואדי אוג'ה והירדן, ונלך לאורך הירדן עד גשר אלנבי. מזל, יש כאן רוח נהדרת. מערה כנראה מכילה של דורבן. משהו, כן, ככה, דורבן הוא די גדול. ליאור, כן, יאללה, סעדנו. של מי זה? של מי זה המפה פה? ליאור? לראות את הצורה של הצמחייה, איפה שהיה הרבה מים, שלא היה הרבה מים. השם ואדי מלאכה בא מהמלח, המים כאן הם מליחים, אי אפשר לעשות כאן חקלאות והכל מלוח, והצמח השליט כאן רואים כאן חיגור מאוד יפה. ליד המים אנחנו רואים את הבן מלח המכחיל, שהוא צמח קלאסי של מים מליחים. מה מכחיל? הצבע שלו הוא צבע מן אפרפר, של הבוטנאים קוראים לו אפור תחול, אפור מכחיל. שיטה מתחילה, זה כן, זה גם, זה מין ירוק מסוים כזה. עכשיו, המעיינות שלו, הנחל הזה, ואדי מלאכה, אל תחפשו אותו, עולה להרים. הוא מתחיל ברור. זה נחל שמתחיל ברור. הוא לא מגיע כמו ואדי פצאל, כמו נחל תרצה, כמו ואדי אוג'ה. הוא נחל שמתחיל פה, והמעיינות שלו הם מעיינות קטנים, שמתחילים במקום שנקרא ביצת מלאכה.
זאת שמורה שאמרתי, הראיתי לכם אותה באוטובוס אתמול שחזרנו, אז עברנו לידה, נסענו לידה. זה בצד שלנו, כאילו בצד... נכון, מעבר לגדר. בצד המותר של הגדר. בצד המותר של הגדר, שם אני נמצאת ביצת מהלכה. מה המקור של המעיין? איזה מקור? שכבה? כן, המים שנמצאים בתוך בקעת הירדן. אקוויפרים קטנים שנמצאים בתוך בקעת הירדן ולא בעומק. קוראים לזה אקוויפר המילוי, המילוי של הבקע. זה נובע מלוח? וזה נובע מלוח, כן. בקיצור, המים האלה זורמים כאן לאורך כל הביצה של... לכל ואדי מהלכה, ויוצרים בעצם נחל שכולו אחת המלכות הגדולות בארץ. רק לא מוכרות, כי אפשר להגיע אליהם. הגענו בזכותך. בזכותי ובזכותך. בקיצור, בעצם זה נחל, זורם כל הדרך, לא מזוהם כמו הירדן, לא מזוהם כמו נחל תרצה. הוא נקי לחלוטין, רק מים מלוכים. וזה הנוף שלו, אשלים, קנים, בן מלוח מכחיל, שלטון שלו, והנוף המדהים הזה של החברים. כשאנחנו נגיע לוואדי עוג'ה, אתם תראו פתאום שהמים הם קצת שונים. המים כבר יהיו מים מתוקים שמגיעים מהעוג'ה, מוואדי עוג'ה, אלא אם כן תופסים היום כבר את כל המים האלה לחקלאות. זהו, יאללה. הוא אמר שהם לא מזוהמים בביוב. אז אנחנו ממשיכים. מליחים. מליחים זה טוב. זה טוב לקסקסה. אין כזה שמה. עכשיו, מה אנחנו רואים כאן? רואים כאן מחוץ לנחל, רואים פה, מה זה? נביאה. קנים. זאת אומרת, יש שם מי תהום גבוהים. תסתכלו כאן. אתם רואים אשלים מחוץ לנחל. כלומר, יש כאן מי תהום גבוהים. תסתכלו שיש על המדרון המשך של צמחייה שהולכת לערוץ ההוא שגם משם יורדים אשלים. זאת אומרת, אומר לנו שיש כאן מי תהום גבוהים. אני מסתכל לכאן, מה הדבר הזה? יודעים מה זה טרברטין? טרברטין זה צמח, זה סלע שנוצר במעיינות מגיר שמומס במים ושוקע מתוך המים כשהמים יוצאים החוצה לאטמוספירה. נטיפים. כמו נטיפים. אבנית בטבע. אבל זה לא מגיר. כל הדבר הזה עשוי מגבס. זה בעצם טרברטין של גבס. זה נקרא ג'יפסרית. ג'יפסם באנגלית זה גבס. והסלע הזה נקרא ג'יפסרית. הוא כולו נביאה של מים מלוכים. נביאה של מים עם גבס. עכשיו, אם תסתכלו כאן על הסלעים, כל הזמן אתם על הדרך, אתם כל הזמן רואים כבישים מנצנצים, נכון? כן. איפה עוד? בואו נראה, כבישים מנצנצים. כבישים מנצנצים. כן? הכבישים המנצנצים האלה זה גבס, והמים האלה המיסו גבס, והשקיעו אותו עוד פעם בנביאה. אנחנו עוד מעט נראה גבס מאוד מאוד יפה. אנחנו נראה אותו כאן, זה לא מרשים. אז כל המקום הזה, סליחה, אז כל המקום הזה גבס? לא כל המקום הזה. הנביאה הזאת הייתה, זה היה מעיין שלא קיים יותר. אפשר להגיד מעיין מאובן. בסדר? המעיין הזה, איך אנחנו רואים שהיה כאן מעיין? א', לפי הצמחייה, ב', לפי זה שאנחנו רואים כאן סלע שונה, שהוא כולו בנוי מגבס בצורה מאוד מסוימת, של גבס שעטף צמחים, עטף שורשים. אז התהליך הוא התפתח, הוא גדל כאילו. הוא גדל והפסיק. ברגע שהמים הפסיקו כאן, זה הפסיק, ונשאר סלע שמספר לנו שהיה כאן מעיין, אבל לא סתם, מעיין מלוח. אבל מה שקוראים להמסע זה בעצם הסיר 2. זה, לא, זה בגיר. חומה. כאן לא. כאן בגלל שמים ממיסים גבס, כי גבס הוא מוסיף. אה, בקטנה. כן, אז אנחנו רואים.
בשומרון יורד הרבה גשם. כשיורד הרבה גשם, הבליה של הקרקע היא, המים שוטפים את הקרקע, שוטפים, וחומרים בלתי מסיסים נשארים בתוך הקרקע, למשל ברזל. הברזל נחלד ונותן את הצבע האדום לקרקעות של השומרון, ולכן יש לנו מקום מושב בשם חמרה, ויש לנו ואדי בשם אחמר. ואם נלך לבקעת סמיה, ולבקעת, ולסהל אסכר, ולעמק שילה, נראה קרקעות יותר ויותר אדמדמות. ולכן השם חמרה ואחמר, כשוואדי רוג'ה, שמגיע מבקעת סמיה, סוחף משם קרקעות, אז הנה הקרקע כאן אדומה. יש? עכשיו, בכלל, זה ואדי רוג'ה, הנה הוא מגיע, זה הכפר רוג'ה. ונחל עוג'ה מגיע בדיוק מאחוריו, רואים אותו קצת משמאל הספר. זה ואדי עוג'ה הגדול. זה ואדי מלאכה שהלכנו לאורכו, והנה הוא נשבע, הוא ממש זורם כאן מתחתנו, ממש פה, ומתחבר פה בנפתול הגדול. הירדן, מי שקופץ ככה, רואה אותו שמה. הירדן כאן עובר פה ככה, ואנחנו הולכים ללכת על השלוחת סכין הזאת, שהיא ממש, להסתכל מטר ימינה רואים את העוג'ה, להסתכל מטר שמאלה רואים את הירדן. אז אנחנו נלך לשלוחה הנהדרת הזאת ונרד חזרה אל הירדן. וזה בדיוק המשחק שעשינו אתמול, זוכרים? ירדן, תרצה, רצינו לעלות לתובן שנמצא על הסכין שבחיבור, אבל ויתרנו, הפעם נעשה את זה, נלך ממש על הסכין של החיבור של העוג'ה והירדן. זהו, נהדר, פשוט נהדר. היה כאן יום קרב מאוד גדול, נקרא יום שיבולת, 5,000 פגזים ביום אחד. על שם, בדיוק. רגע, כולם הגיעו. פה. בואו ניתן להם רגע להגיע גם. יש את השלוחה שיורדת מהמוצר, השלוחה יורדת מבית. כאן זה ככה, רגע, ככה. אנחנו נמצאים על שלוחה מאוד צרה בין העוג'ה. נחל עוג'ה מאחורינו, מי שמסתכל אחורה רואה את הגשר שגדר המערכת על העוג'ה. אנחנו רואים, זה ואדי עוג'ה וואדי מלאכה. מה שאנחנו רואים כאן לפנינו זה כמובן הירדן. הירדן מגיע משמה וזורם לשמה. כאשר אתם רואים את הדרך פטרולים הישנה, מצד ימין שלה רואים את הערוץ של הירדן, אבל ימין על הערוץ של הירדן רואים את ההצפה, את פשט ההצפה של הירדן. מה זאת אומרת? כשהירדן גואה, הוא גולש מעבר לגדות של הערוץ שלו ומתפשט על כל הזור. ולכן הזור, אפשר לקרוא לו גאון הירדן בשפה התנכית, או בשפה המדעית, פשט ההצפה של הירדן. הוא מתפשט ומציף את כל העמק הזה, ואז אנחנו מקבלים את הנופים האלה שהם פשוט נופי הצפה. זה מהשנה? זה מהשנה, זה מהחורף של השנה. שבוע שעבר.
ויכול להיות אפילו גם משבוע שעבר, אבל זה מאוד יפה סוף סוף לראות מה זה גאון הירדן. ולכן, כשהיו כאן באמת חורפים עד 64, היו כאן כל שנה פי 10 יותר מים בחורף, אבל פי 10 יותר מים בחורף מאשר קיץ שאין סכר דגניה. זה סכר דגניה ב-64? 64 סכר דגניה. זאת אומרת, היו כאן המון מים בחורף, כל הנהר היה זורם מצוק אחד למצוק שני. ובקיץ זה היה יורד, ואז כל הצמחייה היה ג'ונגל הרבה יותר רציני מהיום. יש, כן. הג'ונגל התפרס מצד לצד, ענקי. היום יש כאן הרבה פחות מים ואין כל כך הרבה גאויות כאלה. דבר שני שאני רוצה להראות, רק רגע, תכף, תסתכלו את הג'יפ. מעבר לג'יפ, מתחת למצוק, אתם רואים שם קיר? כן. גדר כזה. גשר מהנדסה. כן, אנחנו הולכים לרדת לגשר מהנדסה. סביב גשר מהנדסה, תסתכלו, רואים שם קיר. רואים קיר מעבר לעצים. תחת לבצור. כן. תחת בטון. אנחנו נגיע לשם, וזה גשר, כיוון שזה גשר כמעט לא ידוע, מי שומע על גשר מהנדסה. אז הוא גשר מפוצץ שפוצצו אותו בששת הימים, ועד היום הוא אפשר ממש לעמוד עליו, בשונה מגשר דמיה, כי אף אחד לא מגיע לכאן. אז לא גידרו אותו יותר מדי. אז אנחנו נלך וממש נעמוד עליו, וסביב גשר מהנדסה היו המון אירועים של חוליות שניסו כאן לחדור, וניסו לא רק לחדור, אלא להילחם. אחד בעצם הפשיטות של אש"ף, שהייתה פשיטה מאורגנת, בתור כוח מאורגן, לא מחבל מפה ומחבל משם, אלא כוח מאורגן, הייתה פה, וסביב אירוע שהתפתח מכאן, התפתח מבצע יום קרב. זה לא היה מבצע, זה היה יום קרב שנקרא שיבולת. על שם אותו סיפור. באיזה שנה? עם שיבולת וסיבולת, זה היה ב-68. שהתפתח ליום קרב שהיה מצמח בדרום ועד ספי בדרום. אתם מבינים? יום שעשרות גיחות של מטוסים, אלטילריה, טנקים, 5,000 גזים באותו יום, אנחנו, היום הזה, גשר, קיבוץ גשר, חטף 100 פגזים על הרפת שלו. למזלנו, אף אחד לא נהרג מצידנו. איך זה התחיל? מה השף עשו? מה היה... אז בואו נעשה את זה בצל. בואו נעשה את זה בצל. יאללה. לאיפה הגשר עלה? הגשר, אנחנו... בואו נגיע אליו ונראה. הספר של האונג'ה. מים נקיים, אבל הם מלוכים. מלוכים? כן. תקשיבו. מים נקיים, אבל מלוכים. אתה עכשיו טובל בברכה. אני שואל לכם בהסביעה. לא, לא, אם זה היה ים המלח, כבר העיניים היו שורפות לך. לא, נכון, אבל זה כמו הים. לא, אבל המים קצת פחות מלוכים. אמר לך, אני אמליך את האוג'ה. מוצא האוג'ה, כיוון הירדן. המוצר והירדני למעלה, לא מאמינים שפה אנשים מסתובבים. שמלח? לא, זה לא כמות שמלח. זה נסרון, אבל שעבור בשבח. בואי ננסה. זה מהיר, שנוכל לנוח בצל. אנחנו נמצאים על גשר מהנדסה, גשר שכמעט אף אחד לא שמע עליו. נמצא כמובן בין גשר דמיה לגשר אלנבי. הגשר הזה נבנה במסגרת מדיניות, סליחה, בשנות ה-50 על ידי הירדנים. התצפיות מבקשות שנצא מכאן. אוקיי, אז בואו נצא ואנחנו... מי? התצפיות. גשר מהנדסה, גשר שהוקם בשנות ה-50 על ידי הירדנים, והגשר הזה פוצץ ב-67. בתחילת המלחמה, חטיבת הראל יורדת וכובשת את כל האזור הזה, ובחור בשם מ"פ הנדסה בשם ג'וני טננבאום הולך ויש לו את הזכות לפוצץ גשר אחרי גשר אחרי גשר אחרי גשר. הם מפוצצים את גשר עבדאללה, ואחר כך את גשר אלנבי, ואחר כך את גשר מהנדסה, ואחר כך את גשר דמיה. בקיצור, אז ככה הגשרים האלה מפוצצים. גשר דמיה כמובן חודש, וגם אלנבי, ועבדאללה לא, ומהנדסה לא. אז זהו, אפשר היום לעלות כמובן על מהנדסה, זה היה מעניין.
רק מה שגם היה מעניין, זה היה מעבר הזה דרך האשלים. וזה מזכיר לנו את, את השיר של יורם גאון, על שיר על החובש. זה בדיוק, תחשבו רק על חיילים שבלילה צריכים לעבור דרך סבכים כאלה של גאון הירדן, בשביל להגיע לירדן, לחצות אותו. היו במלחמת ההתשה משהו כמו 60-80 מבצעים שבהם חצו את הירדן, עברו לצד השני, וזה באמת לחצות ג'ונגל רציני, בתוך שבילים של חזירים, של תנים, וקצת ככה הרגשנו את זה על קצה הציפורן. זהו, אנחנו, כיוון שהזמן קצר והמלאכה מרובה, אני בכל זאת אעצור רגע ואגיד עוד משהו על דרור הירדן שהבטחתי, ואני זוכר אחי נועם שהבטחתי גם על הפיתולים. אז לפחות על דרור הירדן עכשיו. אנחנו רואים כאן את הקן של דרור הירדן. דרור, מה? וגם פה, נכון. דרור הירדן הוא דרור שונה מהדרור שאנחנו מכירים, דרור הבית. הוא דרור חברתי מאוד. זאת אומרת, הוא מתלהק ממש לפעמים, אם אין לו כזה סבך של עצים, והוא מוצא עץ שזף אחד, אתם יכולים לראות, עץ אחד, 40 קינים. ואז שאתם באים לשם בערב, זה מאומה נוראה של קרקורים ושל שריקות, והם פשוט מתלהקים ביחד, הם ציפור מאוד מאוד חברתית. כשישנו היום, היה בבוקר גם, היה... הנה, אז יכול להיות שזה היו דרור הירדן, אחרי שאני שמעתי בעיקר פרנקולין, זה פרנקולין, דרור הירדן, הוא ציפור שאוהבת את הסביבה הזאת של חורשים ליד מים. למה? מסתבר ש... קודם כל הוא מתאים לחום, אבל הזכר בונה את הקן, והוא בונה אותו ובונה אותו, וככל שהוא יותר גדול הוא יותר מרשים את הנקבה. זאת אומרת, הזכר השקיע, וכאן יש לו את הכוחות לגדל ילדים. אבא מה? אז הנקבה לא נותנת לזכר לגדל את הילדים, והיא באה לפי הקן הגדול. אבל אם הזכר לא מצליח, אז הוא מגדיל את הקן, ומגדיל את הקן, ומגדיל את הקן, ובסופו של דבר, אם הוא לא מצליח לחזר, אז הוא נוטש ומתחיל לבנות קן חדש. ולכן גם רואים הרבה קינים, וגם קינים גדולים. עכשיו, מה שקורה זה, שבגלל שחם כאן כל כך, הדרורים, דרור הירדן, לוקח מים מהנחל, מרטיב את הקן. הרוח שעוברת דרך הזרדים הרטובים, מקררת את הקן כמו דזרט קולר. וככה הם מקררים את הקן. זה כשיש גוזלים. כשיש גוזלים, ברור, וגם כשיש ביצים. איך הדזרט קולר עובר? הוא מרטיב את הקן, ואז הרוח עוברת דרך המים, מייבשת כמו דזרט קולר, בדיוק, בדיוק. עכשיו, הציפור הזאת נפוצה לאורך החידקל, הפרט, כל הנחלים שיש כאן במזרח התיכון, ובגלל החקלאות המודרנית שמביאה מים למקומות חדשים, הוא יצא כאן מהירדן דרך עמק ישראל, והגיע היום גם לקישון ולמקומות שבכלל הוא לא אמור להיות בהם, אלא הוא בעצם משנה את התפוצה שלו בעקבות האדם, הגיע כבר עד כפריסין. בסדר? זאת אומרת, אנחנו משנים סדרי עולם בכך שאנחנו משנים בעצם את העולם. אז זה קצת לגבי דרור הירדן, שהוא ציפור מאוד מיוחדת, ובעיקר ששומעים את העמולה של של החבר'ה. אז דרור הירדן, יאללה. איך מעביר מים לקן? אוקיי, שתי שיטות. שיטה אחת, הוא טובל את הנוצות שלו בתוך המים, בא ומתנער ומרטיב. דבר שני, הוא מביא בעזרת המקור. כלומר, לוקח מים ומעביר, לא כמויות גדולות. מתחת לכנפיים, יש למשל ציפור... יש פלומה שסופגת. יש פלומה, יש ציפור שנקראת קאטה. ציפור מדברית, יש לנו ארבע סוגים של קאטה, היא גם מאוד יפה. נכון, שהיא נודדת המון למקווה מים ומביאה מים. היא כל ערב עפה 30-40 קילומטר למקווה מים שהיא רגילה לבוא אליו. מאות מדבר. היא טובלת את החזה, החזה מורווה במים, היא עפה עכשיו עשרות קילומטר אל הקן, והגוזלים שותים את המים מהנוצות, כמו יניקה. מדהים. טוב, יאללה, אנחנו זזנו. שזה מסובים מקום ליד איזון, לא פשוט. לא, זו, הנה, אנחנו מתקרבים. אמרתי לה שאני...
הירדן והצפות, צפות מהירדן. בואי לך צבע הסבר. את ההסבר אני חייב להכין, נועם, תכעסו עליה. ההסבר?
יש לו פחות, הוא יכול להעביר סך בהתאם לספיקה שלו ולמהירות שלו. עכשיו, מתי נחל יהיה יותר מהיר? כשהשיפוע יגדל, נכון? עכשיו, מה קורה כאן? בעצם כאן, הנחל יכול לשלוט. אם הוא מקצר פיתולים, אז השיפוע שלו גדל. אם הפיתולים שלו גדלים, השיפועים שלו מתאים. עכשיו, הנחל הזה, יש לו המון סך, אבל זה כל הזמן חבר, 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 רך, נופל לתוך המים. אז מה קורה כאן בעצם? מה שקורה כאן, שהוא צריך בעצם בעיקרון, לפי ההיגיון הזה, המפלס שלו ירד. כיוון שהמפלס שלו יורד, השיפוע גדל. נכון, הוא מפצה, בעצם יש... בעצם הירידת מפלס של ים המלח, מה שהיא עושה, היא משמרת לנו פיתולים בחלק המרכזי. לא הגיוני, לא הגיוני. שנייה, שנייה. ובחלק הדרומי... בחלק הדרומי השיפוע גדל, ומה שקורה בעצם בחלק הדרומי, כיוון שהשיפוע גדל, שהם לא יכולים לחתוך את הפיתולים. כאן השיפוע הוא ממש לא, הנחל לא כל כך עמוק, אז הוא יכול עדיין לחתוך פיתולים. בקיצור, כל קטע של הנחל, של נחל כאן, מתפקד שונה. עכשיו, אני לא רוצה יותר מדי להאריך בזה, אבל זה נקודה למחשבה, תשחקו עם זה בחשיבה, ואחרי הרבה נדבר על זה באוטובוס. אבל אני רוצה פשוט להגיע לגשר אלנבי. אבל באמת אחד הדברים היפים שאנחנו רואים כאן, זה גם את הנפתול הנהדר, וגם את ההצפה הנהדרת הזאת, את פשט ההצפה שדיברנו עליו. כן, כאילו... מה, זה פניות? אני רוצה לשאול את זה. אוקיי, זה לא הולך כאן. הנחל לא יתקיים אם הוא לא יוציא את הסך לפני עצמו. זה לא שקורה. אז יש כאן... אז אני אגיד איזה סיפור קטן. קנים. שלום השחורים. כאן את רואה תקרה של קנים שקרסה. חבר'ה, סיפורון קטן. אתם רואים כאן למעלה את הענפים של אקליפטוס התקועים. אתם רואים שמה תקרה של קנים שקרסה. יש פה שתי סוכות. כאן וכאן. בסוכה הזאת יש שרידים של מסרקים של פעם. שהיו עושים את זה עם הסורית לשני הצדדים, כמו שאתם מכירים, ממערות מורבת ומערות מדבר יהודה מתקופת בר כוכבא. מצאנו כאן שרידים של קרמיקה, של קוביות מסין. מצאנו כאן פלסטיקים. מישהו גר כאן בשנות ה-50, אבל גם לפני כן כנראה. וזה מביא אותי לסיפור מדהים. מסתבר שהיה ב-1886. או 89. שני יהודים מירושלים. יוסף, יוסי יפוב, ואחד אחר שאני לא זוכר את שמו, אם תרצו אני אוציא אותו. שניהם מקבלים היתר ממושל יריחו לדוג דגים בירדן ולשווק אותם לירושלים. הם באים ובמשך חצי שנה הם גרים על הירדן ודגים דגים בירדן ומשווקים אותם לירושלים. גרים כאן לבד. כאילו, אנחנו מכירים את העלייה הראשונה, אחלה, חלוצים, אבל לא ידענו שהיו גם חלוצים בני ירושלים שירדו ודאגו כאן דגים. עשו כאילו מושבה כאן. מה זה? 1886-9. איך הם משברים אותם? איך זה מתחבר לכאן? אני לא יודע. אבל כשהלכתי כאן, את כל הציר הזה, זה המקום היחידי שראיתי שרידים של סוכה שמישהו גר ליד הנחל. זאת וזאת. אז יכול להיות שזה כזה, ויכול להיות כמובן שזה לא זה. לא יודע. הסוכה של המציל. כן. יש פה שתיים, יש פה סוכה מרובעת ואינדיאני כזה. נכון, ועוד את זאת, אתם רואים שם עוד אחת. כן, עכשיו, הסיפור השני, אם כבר זה, איך עושים עסקים נהדרים מהמקום הזה? בחור מקנטקי מגיע יום אחד לשגרירות, לקונסול האמריקאי בירושלים.
ואומר לו, אני רוצה לעשות עסק. אני רוצה, אני קניתי 40 חביות ענק, כל אחת של 400 ליטר, כאלה חביות של יין ענקיות, אני רוצה למלות אותם במי ירדן קדושים, ולהביא אותם לניו יורק ולבקבק אותם ולמכור אותם מים לטבילה, מים קדושים. בקיצור, הוא מקבל את ברכת הקונסול. מה? ברכת הקונסול. יורד כאן למטה לירדן וממלא חביות ענק במים. איתו מגיע כומר שחותם שזה מים מהירדן. לידו עומד העוזר של הקונסול. הקונסול האמריקאי עוזר לאיש עסקים, אבל בסדר ככה זה, ונותן חתימה שהקונסול אישר שזה מים מהירדן. ודרך אגב, בשביל זה הוא הקים חברה, חברת מי הירדן הקדושים לאמריקה. עכשיו, איך לוקחים חבית שהיא עכשיו שוקלת 400 ליטר, זה 400 קילו מכאן ליפו. אין כאן כביש, אין דרך. היו יורדים עם חמורים וגמלים. טוב, צריך לבנות עגלות מיוחדות שרתומות כל אחת. סוס לא יכול לסחוב 400 קילו בשיפועים שמכאן עד הר הצופים. אתם קולטים, זה... למה לא לקחת בחביות קטנות? עגלות, עגלות של 4 סוסים כל אחת. כן. הנה המסרק. מה? המסרק. אז תביא אותו, אחר כך נחזיר אותו, שזה יהיה. לא, לא, שאירו, שאירו. אתם רגע, תעשה מול השמש, שתראו, שנראו. אתם רואים את ה... לא, לא, זה מסרק פלסטיק. היה גם מסרק עץ. בקיצור, בונים עגלות כאלה, הם לוקחים 4 סוסים לכל עגלה, מצליחים להגיע עם זה לירושלים, שם מעלים את זה על הרכבת, מגיע ליפו. כל ה-40 חביות הענק האלה מוסעות באוניית קיטור לניו יורק, ושם עומדות במחסן של לויאל את לונס או משהו כזה, והוא מנסה למכור את זה. מסתבר שאף אחד בארצות הברית לא מעניין אותו מים קדושים מהירדן. למה האמריקאים הם ככה לא... בסדר, חתימה של הקונסול, חתימה של זה, אנחנו לא יודעים, לא מילית את זה איפשהו. ומסתבר שהיו חבר'ה שהתחילו, שהבינו את הקטע, והם מיד התחילו גם למלות מים בחדרה וביפו, ו... ושילמו לקונסול כפול. בדיוק. בקיצור, מסתבר שאחרי 3 שנים, כל החביות האלה נפתחו, נשפכו לנהר האדסון, ונהר האדסון מאז כנראה שגם בו זרמו מים מהירדן, מים קדושים. זהו. אבל זה לא אותם, כי היו עוד כמה חברות גרמניות וזה וזה, שניסו לעשות את הפטנט הזה. סיפרתי לכם אפילו שהנסיך אדוארד בבריטניה הוטבל על ידי מים מבוקבקים, שהיה חתימה של הכומר הלטיני, שזה מים קדושים מהירדן. היום מוכרים בירושלים העתיקה אוויר מירושלים, אבל אני לא יודע אם מים. אוויר, זה היה בשנות ה-70, בחור מברך השם שלו, מכון לב, הקים חברה, הוא היה איש הכספים, חברת לופט קשפט בעם, והוא הסתבך עם מעם בגלל שהוא הביא את הפחיות מחול וסגר אותם. שואלים אותו, מה אתה מכניס פנימה? אז הוא אומר כלום. לא ידעו איך להתייחס לזה. ענק. הנה, בבקשה, אתם רואים כל מיני דברים, הנה חרס, והנה חתיכה של זכוכית. בקיצור, כל מיני דברים נחמדים שיש שם, אבל זה ממש ארכיאולוגיה בגרוש, ארכיאולוגיה של שנות ה-50, אולי. אם זה באמת שני היהודים האלה, אז זה באמת שיחקנו אותה, זה סיפור טוב. אבל לא ברור, לא בטוח. אני אחזיר את זה, אפשר להתחיל ללכת. מה? למה הם הפסיקו לדוג פה? נגמר להם הכסף של החלוקה. כי אי אפשר סתם לגור כאן ככה ולדוג דגים ומזה לחיות, תכלס. למה הם חיבו את זה? אני מריח משהו בוער. אני גם מצית ליאור. יהיה פיצוץ, יהיה פיצוץ. נכון. אתה מצית... פצלי שם. רגע, זה... אוקיי. זה ממשיך לבור, אני רואה. כלום. אתה מצית. הוא ממשיך לבור, כאילו. האבנים בוערות. כן. עכשיו, אני לא יודע, אם אנחנו נגיע לחושך, אני אקח לחושך. בחושך הם יבררו בצבע כחול פלורסנטי מטורף. מה זה גפרי? מי שיריח את הריח הזה יחטוף מכת ריח שיעיף לו את הראש לקיבינימט. גפרי? ריח נוראי, תכף תרגישו את זה. גפרי, לא? אבן בוערת. עכשיו מריחים. מריחים? ריח נוראי. מה זה? זה רוח לפה כנראה. האבנים האלה אלה תרכיזי גופרית שנמצאים בתצורת הליסן מפה, מגשר אלנבי, ועד בית הערבה. ליסן? תצורת הלשון.
יואב, יואב. היום ונורא. יואב. אתם רואים, האבן היא נדלקה מגפרור אחד שנגעתי בו. כן, כן, מדהים. כן, זה היה מדהים, היא מיד נדלקה. את האבנים האלה היו אוספים בזמנו. איזה גופרית זאת? גופרית. גופרית מינרלית. גופרית יסוד? לא. כן, כן, גופרית יסוד, מינרלית. את הגופרית הזאת היו אוספים פעם ועושים ממנה אבק שריפה. תשמעו את זה, נצטרך אותו עוד מעט. איפה לקחת את האבנים? ליאור, בערב? אני אספתי אותם כאן. ליאור, בערב או עוד מעט? זה נוזר. זה חושך. שיהיה חושך, תזכירו לי. תעשה לנו עוד סרטון. אני אעשה לכם את זה בלילה, בסדר שזה אז זה מדהים, שזה כחול, שזה בוער בכחול. לפני שהולכים לישון. כמו נר שהופך לשעבה, אתה רואה, הוא ממש תוסף. וואי, זה ריח? לא, לא, מפה. כי מה? למה מפה? כי הים השתנה וכאן הוא יותר ויותר ויותר מדברי. בדיוק, תשמרי את זה. הוא אומר גופרית. כל מי שיכול יאסוף בדרך, בערב נעשה הדלקה של זה בלילה בחושך. חבר'ה, אתם לא תאמינו מה שתראו בלילה. זה יבער בצבע כזה. וואו, רגע, שזה צריך לדורה לעשות בלילה. מי שלא מאמין, ישים יד מעל וירגיש איזה חום. מאיפה לקחת כזאת, הביתה? ראית את זה? מאיפה לקחת, אבל מה זה? הנה, פה, אני אראה, אני אביא לך, אני אביא לך. הנה. לא, אבל למה שלא היה גם לפני כן? לא קרה פתאום. לא מרגיש שום קור. כי הים משתנה עם ה... בדיוק. איפה אני מוצא את זה? חינם. במדרון, ברצפה. תראה, אבנים בצבע כזה של צהוב חולני. תגיד לי, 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 בוא, אני אראה לך כאן, תכף איפה שאנשים אוספים. הנה, אתה רואה ככה. מגניב. יש לו את זה, גבל צהוב. צהוב. שלב תיזהר, נכנס לאף אתה מתעלם. לא יודע אם נעשה את הרבה. בוא ננסה. אני כן. טוב, זה קורה, זה בסוף רק חלק לא יהיו מורתעים ו... וואי, וואי. ותסתכל גם שם למעלה. וואו, יש פה נביאות קטנות. חבר'ה, מי שהרוויח את זה ירים גם את הראש לשם רחוק, יראה את הסטרוקטורה המדהימה של ארבעה כלבי ים שרודפים אחד אחרי השני. נכון, נכון, זה בשכבה השנייה. בשכבה של הסין. בשכבה החומה, בחלק התחתון של השכבה החומה, יש שם ארבע... זרימה של הירדן. רואה? וואו, ותחקי ציפורים, זה ציפורים. אם את ציפורים זה כבר התחלה. מי שסיים, שיקח שלוק מהמים וימשיך, קדימה. באמת. הירדן הזורם, כפי שראינו אותו מלמטה. מזרימה חזקה, שומר אותה עד אותו.